Yuval Ayakarsheli. Atayita, Yeleto, Yelet Maxim, Ava, Chedoe, Navano Chela, Chela, Velei Manga, Polas Manga, Kashera Lai, Ve, Amarte, Tina, Tina, Mani Besede, Alfidei, Aitil Reguha, Kanishka, e Kanishka que se te gizli, Ari no es que hay, esta hiuk shelha, e famita shtuyot shelha, Ari, Ari geavimha, afil shayt, aita lo, lo aita hayab, lio de minuim, alakta, vinilhal, nidhal, אתה גיבור, אתה גיבור שלי, תודה. יובל היקר שלי, כשנולדת, הגעת לתת כיוון ומשמעות לחיי. היית בן מצוין. היית ילד מקסים, מסודר, רציני, ובעיקר שמח. יובל, מדינת ישראל גאה בך. כי למרות שהיית פטור לגמרי, בחרת בלחזור לצבא, לחזור לטנק שלך, ולהילחם. למען הגנת מולדתנו. מאז שהתחילה המלחמה הזאת, אתה ושמעון גויסתם ישר והלכתם להילחם. ומאז לא נפגשנו ביחד כולנו. מה לא הייתי נותן כדי שנהיה כולנו עוד פעם ביחד? עוד שבת אחת ביחד. עם כל הצחוקים שלנו. תודה רבה לך, אחי. אני אוהב אותך.